התגובה הכי מקובלת בעולם. נראה לי לפודקאסט זה שהפודקאסט חמוד. אני לא יודע אם זה מחמאה טובה, מחמאה שלילית, כאילו חמוד, מה זה אומר שום מי. כי אנחנו עשינו את הפודקאסט הזה, מטרה להביא את עצמו הקדוש ברוך הוא בעולם. זוכר את הפיילוט, שבו דיברנו על הרצון לדבר על בית מקדש, ועל גאולה. בסוף זה נהפך להיות שיחת אבא ובן. חמוד, לא דבר רע. הקדוש ברוך הוא עושה דברים חמודים בעולם. טוב. לדוגמה, פרחים. דבר חמוד. לדוגמה, יש דגים. סללת פעם בים סוף. זה היה תנועה שאנחנו רוצים לייצר בעולם חמידות? לא, גם. דבר קדוש הוא לא חייב להיות דבר מעצבן, אפרורי, זעוף. רציני. זעוף. משמעות? הנה, סבא. סבא היה איש... יש אלוקים קדוש, חמוד. אולי המילה חמוד, אולי בין האחרים המילה חמוד תהיה פה חילול הקודש, אבל באמת הוא היה אדם מאיר פנים ושמח, כמו שכתוב הרבן יוחנן בן זכאי, שהיה מקדים שלום לכל אדם, אפילו לנוכרי בשוק. הדבר הוא חמוד, זה דבר טוב, זה לא דבר חילול, זה דבר טוב. העיסוק שלנו כרגע בפודקאסט הזה, זה כיצד לבקש סליחה. אתה מבקש סליחה אחרי רצח. ממי אתה מבקש סליחה? איך אתה מבקש סליחה? אתה שואל שאלה נכונה. התשובה היא, לא תמיד תשובה היא ב-100% תשובה. נניח אדם רוצח, שמחליט להפסיק לרצוח, בסדר? או לפייס את האלמנה. זה לא תיקן את מה שהוא רצח. אבל זה עדיף שהוא יפסיק להיות רוצח. זה עדיף שהאלמנה לא תחיה ב-100% צער, אלא רק ב-90% צער. אתה מבין? יש, גם כשהתשובה היא לא מלאה, אתה לא יכול לתקן, אתה להחזיר את הרצח, אבל אתה כן יכול לעזור, אתה יכול ללכת לחנך אנשים לא לרצוח. יש אפשרות שאדם שהוא עושה תשובה, הוא לא מתקן ב-100, אבל הוא מתקן חלקית, וזה חלק מהעבודה שלנו. כל מי שעושה תשובה, תשובה מלאה, שלמה. אבל יש שאלה שאין לי ספר סיפור מצחיק שעלי. יום כיפור ביקשתי מחבר לחזור בתשובה. אמרתי, אני יתת, לקחתי לו במבה מהארון, באתי לה, אמרתי לו, ממש ככה קרוב ליום כיפור, סלח לי שגנבתי לך במבה מהארון. אמר לי, אוקיי, תביא במבה. אבל דקה לפני יום כיפור, אין לי במבה להביא לו. עכשיו, הוא רוצה בשביל סליחה את הבמבה. פה לשם, אני צריך למצוא 10 שקל, להלוות עם מישהו, להחזיר לו. הפעולה של הסליחה היא פעולה מאוד מורכבת, היא מאוד מביכה. ולפעמים גם לצד המקביל, לא נעים שאתה בא לבקש ממנו סליחה. אנחנו ראינו את זה בצלחה שוקג'י, שהמלך של סנסיך, של סעודיה, מבקש מהבן של חשוקג'י, שזה בצערו. שהוא רצח את אבא שלו. שכולם מדהים שמי רצח את מי. כן. אבל לא רק סיטואציות כאלה, זאת אומרת... זה צביעות, זה סליחה של... אני מסכים, יש סליחה של צביעות, וזה בסדר, אבל אנחנו שווים באמירה לא על זה מדובר, וגם בסליחה שלא יכולה לתקן את מה שקרה, עדיין יש משמעות למילה סליחה. אני אשאל שאלה הרבה יותר חזקה. אנחנו, אתה, מכירים המון סיפורים של נפגעים מכל מיני סוגים. כיצד לבוא לבקש סליחה? זאת אומרת, לפעמים גם הנפגע עצמו לא מעוניין בסליחה, וגם לפעמים הקשר זה לא בריא. נכון. אז מה? לפעמים, הסליחה היא... היא מתנה אדירה. כי הרבה פעמים אני נכנית, אם אתה מתכוון לנפגעות של תקיפה מינית, אחת הבעיות הקשות שיש להם, שהן מרגישות אשמה, למה לא ברחתי, למה התלבשתי ככה, כאילו מה, לוקחות את האשמה על עצמם, במקום שיבינו שכל האשמה היא על הפוגע, אבל לא עליהם.
וכשהוא בא ואומר, הכל זה אחריות שלי, ואני השם, אז זה משחרר אותם מהאשמה, יותר קל להם להשתקם. גם פה זה כמו ברצח. לא החזרנו את הגלגל אחורה, אבל בהחלט, במקום שהכאב ימשיך להתעצם, הכאב הולך ומתרפא. ואם יש, אז זה מוריד מהעוצמה של האשמה. האשמה היא לא כל כך קשה, היא קשה מאוד, אבל במקום 100% זה 99%. איך האדם כך טיפ? איזה כלי יש לבן אדם? להיות גבר ולבוא לבקש סליחה. נניח, התעללת בילד שהייתה בבית ספר. כל סיפור שבעצם מערכת לא מאוזנת. אתה לפעמים אומר לעצמך, הלוואי שהפוליטיקאים היו יודעים לבקש סליחה. פתאום אתה רואה שזו פעולה מאוד קשה, איזושהי התגברות מאוד מאוד חזקה לתוך עצמך. אני זוכר, אספר לך על עצמי. היה פעם מישהו שהייתי באיזו קבוצה שריחלו על מישהו, נסחפתי, וגם אני הוספתי איזו מילה ליפה עליו, והיה לי כאב לב על זה גדול, הרבה שנים, עד שיום אחד אמרתי, אני לא יכול לבקש ממנו סליחה. היה לי קשה לבוא לב ולגיד, נדעת שמה דיברת, אליך לא יפה, אני לא יפה, סליחה. אבל עשיתי את זה. היה לי קשה, אני זוכר, מסתכל עליי, ראיתי שזה כאב לו, אמרתי, אבל אני מאוד מעריך את זה שביקשת סליחה. לא, זה היה לי מאוד קשה. אני גם רואה, אתה יודע, הרבה פעמים, אני פוגש את זה בכיוון ההפוך. אתה יודע, הרב זה איש ציבור, וכן אנשים מדברים על הרב. ואחת ל... לא יודע, נגיד שבוע, אבל אחת ל... בוא נאמר לחודש, ממוצע, בא אליי מישהו אומר לי, הרב, אתה לא קשור סליחה, דיברת עליך לא יפה, אני מתנצל. אני מכיר הרבה פעמים שאני לא רוצה לשמוע את הסליחה. אל תספר את הסליחה. לא רוצה את הטובה הזאת, לא רוצה את המגע שלך. וגם אם פעמים אתה מבקש סליחה, מה אומר לך לא סולח? איך אתה מגיב לזה? זכותו? זכותו להחליט שהוא סולח או לא סולח? פגעו בו. תשמע, זה גם חשוב לדעת מה זה סליחה. גנב לך 100 שקל, סליחה, לא, אתה קודם כל תחזיר את 100 שקל, אחר כך תבקש סליחה. איך אתה לא יכול להחזיר איזושהי רצח אחרי שהוא לא יכול להחזיר? זה הסיפור הפני של שלומי. זה סיפור אמיתי, מה שסיפור לך עכשיו, וזה הזה. זה האחד שבא לבקש ממני של צבתרת נדרים, שיוכל לישון בשבת. ואז בתהליך מדהים של תשובה וזה, אמר לי הרב, אמרתי לו פעם אחד השיעורים, אדם שגנב צריך להחזיר כל מה שהוא גנב. ככה אני רואה את המרצים, אמר לי, הרב זה לא מעשי. מה לא מעשי? אמר, גנבתי הרבה בחיים שלי, אני לא זוכר אם אני גנבתי, וכך גנבתי. אמרתי לו, אתה חייב להחזיר, אין מה לעשות. איך אני אחזיר? אני לא יודע מי, מה, לא יודע מי בכלל. אמרת, תיקח פתקה, תרשום, מה גנבת, ותרשום, גנבתי אופניים, לא זוכר למי. תזכר, תוסיף, ממי. גנבתי מקרר, אין לי קטע, יהיה לי מחר כסף, אני אשלם. ותרשום כל מה שגנבת, עכשיו יכול להיות ש... אתה יודע, תלך לאחד שגנבת ממנו, תתפוק בדלת, תגיד לו, תשמע, גנבתי ממך מקרר. תגיד לך, אתה יודע מה, אוותר לך. אז תעשה קו, מחקת. לא לך תחזיר, אז תחזיר. זכותו. אמר לי הרב פתקה, אמרת לו דף. אמר לי דף. מחברת. מחברת. אמרת לו, תכתוב מחברת. ועד שלא גמרת למחוק את כל השורות, התשובה שלך לא שלמה. אתה חייב להחזיר. אמר לי, מה, זה לא אפשרי, אני בעיה. לא, לא, זה אפשרי, תתחיל. לקח מחברת, כתב כל מה שהוא זכר, כל פעם הוסיף עוד משפט, עוד זה. והלך, עכשיו הוא באמת עשה תשובה, ראו עליו, עליו היה כזה, אנשים ראו אותו ברחוב היו בורחים, שוטרים היו בורחים ממנו, אני זוכר. והוא פתאום ככה, הוא אמר לי פעם, אתה יודע מה הכי קשה לי? שמישהו אומר לי איזה מילה ואני לא שובר לו את העצמות. מה זה מישהו יגיד לי מילה? הייתי מפרק אותו. עכשיו אנשים אומרים לי ואני אומר, שתוק, אל תענה, זה הכי קשה לי. שבת זה קל, תפילין זה קל, זה קשה. אשתי אומרת לי, אני שותק, לא מפעיל עליה.
בקיצור, אנשים ראו את השינוי הזה. והם יכולים לצל את זה לחולשה. הוא נשאר עוצמתי, נשאר עוצמתי. הוא הלך לאנשים, דפק בדלת, אמר, אני גנבתי ממכם אופניים, גנבתי ממכם עגלה, גנבתי את זה. רוב האנשים אמרו לו, אחי, תמחק, מוכלים לך בלב שלם. זה פחד או? לא, לא, לא פחד. ממש עם התלהבות, משמחה. מה שנקרא תקנת השווים. והוא אמר לי, הוא סיפר לי, הוא אמר לי, אתה לא מבין, כבוד הרב, כשרשמתי את הרשימה של מה שגנבתי, חשך עליי עולמי. גנבת, הרי גניבה, זה סיפר לי עבריין אחר. גניבה זה כסף מקולל. אומרים לכסף אין ריח. לכסף יש הכי הרבה ריח בעולם. אמר לי איזה מישהו אחר, עבריין, שהוא גנב חנות תכשיטים, עשה המון כסף. הוא אומר לי, אתה לא מבין, כל הכסף הזה נגמר בפחות משנה. אמרתי לו, איך? איך אתה יכול לבזבז מיליון שקל בשנה? אמרתי, עושים סיבות לחברים, הולכים, לוקחים מוניות ונוסעים, מה הכסף הלך? זה כסף בלי ברכה. אתה חושב שהוא הגיע לגן עדן או לגיהנום? זה לא השאלה. השאלה שלי, מה אני עושה? אני לא השופט של בית דין של מעלה. אני פה, תפקידי בעולם הזה לעשות טוב. האדם הזה שאני מספר לך, אתה מבין, בסוף התפייס עם כל העיר. התפייס עם כולם. היה סמל אנשים, אם הוא חזר בתשובה, גם אני יכול לחזור בתשובה. אבל כל פוגע, האדם שפגע, האדם שרצח. מה, כאילו... אז אני אומר לך, זו לא תשובה מלאה, אבל... בגלל אם אני אומר לך, לא סלחתי, אז איך אתה כאילו, איך אתה חוזר חזרה? אז תלך, תראה, למה לא סולח? אולי לא פייסת באמת, אולי תגיד לו, תשמע, גם קח 100,000 שקל, תשקם, טיפולים רפואיים, טיפולים פסיכולוגיים, לא יודע מה שצריך, תקנה דירה לילדים, תעשה משהו, מותר לנפגע לא לסלוח. זה זכות שלו לסלוח או לא לסלוח. זה ברור, אבל לפעמים, מהצד של הנפגע, ברור, מהצד של הפוגע. איך הפוגע יכול בעצם, איפה הוא יודע, מתי זה עובר גבול בין הצקה לנפגע, או... זה נכון, אם זה אמיתי, אנשים סולחים באמת. ואם זה, אם רואים שזה ככה, מבקש סליחה בשביל לעשות טביל לקראת ראש יום כיפור, אז זה אומר, תלך לכל הרוחות. זאת אומרת, איך אדם יכול לייצר סליחה כלפי עצמו? אם אדם מרגיש שהוא בעצם מאחר גנב, איך אתה הצלחת לחולל באדם שגנב את הפניות הזאת, סליחה לעצמו על זה שהוא לא מסתכל במראה ורואה כל יום שהוא גנב? אתה שואל את השאלה הכי חשובה בשיחה, אני חושב. איך גורמים לו לחולל שינוי? אני יכול לספר לך את זה מהעבריין אחר. זה הווריאן, זה כבר סיפור מצפת, ווריאן. זה היה, עשינו פרויקט שיקום אסירים. בבית הקברות. בבית הקברות, זהו. ואז הסיפור היה כזה. רחלי, הבת שלנו, הייתה אז מנגנת על הפסנתר. וכשאתה מנגנת על הפסנתר, הייתה מוצאת את הבת, זה לא היה נוח לה. ומניחה את זה על הפסנתר, וכך הייתה מחזירה. הפסנתר מאחורינו. הפסנתר הזה, בדיוק. אנחנו מצלמים בצפת את זה. וקיצור, יום אחד עשיתי פגישה עם כל האסירים המשוחררים בבית. אמא לא הייתה בבית, הם באו הביתה, והטבעת הייתה מונחת על הפסנתר. וכל העבריינים עברו ליד הפסנתר, ראו את הטבעת זהב. ממשיכים, משאירים את הטבעת, ונגמר, וכולם הלכו הביתה, והוא אומר לי, הרב, ניסיון קשה עשית לנו. ואיזה ניסיון, אחי? לא הייתי מודע ל... לטבעת. לטבעת, ולמה זה אומר? אומר לי, הטבעת, ואיזה טבעת? על הפסנתר, מה זה? בוא תראה לי, מראה לי, אתה לא מבין. כל מי שעבר פה, ולא לקח אותה, עבר חיבוטי נפש 100 פעמים. אמרת לו, אחי, אני מאמין בך. הוא אומר, דע לך, המשפט הזה... לא, אמרה לי, אמא שלי, מאז... שנולדתי. לא אמר לי אדם מאז שהייתי בהיריון. שהיו אותי בהיריון. זה המשפט. ברגע שאתה מאמין בנקודת הטוב שבו, הוא מזהה את נקודת הטוב שבתוכו, מתוכה צומח הכל.
אתה יכול להאמין גם לאנשים שפגעו בנשיאים, בראש ממשלה? תשמע, אמיתי אתה שואל אותי? אני חושב שכן. אני לפעמים לא מטפח אותה. אני למשל לא מטפח אותה מול אנשים מסוימים, וזה חסרון שלי, כי אני עסוק בנושא מסוים, לא עוסק בכל הנושאים בעולם. אבל הרבה פעמים שאני נפגש עם אנשים שנמצאים, נגיד, מעבר השני של המתרס הפוליטי, כן? אני מסתכל להם בעיניים האלה ומנסה להסתכל על האור שבתוכם, ויש להם המון אור בפנים, ונוצר כימיה של אש מתלקחת בשנייה. וזה אמיתי לכל אחד. אני זוכר שפעם... זה הרגלוני, כאילו, זה עוד מילה, אבל נניח כל אלה שיצאו את הסכמי אוסלו. כן, גם. את אריאל שרון. איזה פעולה הם יכולים לבסר אנשים כאלה? תשמע, היה לי סיפור עם אריאל שרון. נדון אותו לקף זכות, לקף חובה, ולא פשוט. יש לי סיפור ארוך, אני לא רוצה לספר אותו, כי איתו. מפעם, טוב, לספר, לא לספר. תספר. פעם רציתי לכתוב עליו מאמר מאוד חריף. ממש מאמר חריף. לא רק שכבר כתבתי אותו בראש, ואחרי שהמאמר כתוב בראש, להוריד אותו לכתב זה דקות. כן. ובין לבין. על השורש שלו. בין הכתיבה בראש לכתיבה על הדף, פגשתי את קצלה. כן. קצלה. יושב ראש מוצאת בשבע של האתר. בדיוק. הוא היה חייל שלו, הוא הוציא אותו ביום כיפור אני חושב. היה חבר כנסת גם בעבור. כן. במקרה זה היה כאילו פגישה, וקצלה אומר לי, אני לא מדבר עם אריק שרון, בגלל ההתנתקות, אבל התמונה אפילו מונחת על השולחן שלי. כי הוא הציל את החיים שלי, כשנפצעתי. ואני אומר לעצמי, למה הקדוש ברוך הוא מזמן אותי לשמוע עליו טוב אחרי שאני בא לכתוב עליו מאמר שקורע אותו? כנראה שאלוקים לא רוצה ממני להפגע בו, כי יש לו גם זכויות, לא רק חובות. אז גם אז רבנים שפגעו, יש להם זכויות, אז לא נכנס בהם? אני אגיד לך משהו אולי שמע מוזר. כשאני נכנס במישהו שפגע, מינית, כן? אני חושב שאני עושה טוב לכל הנפגעות, לכל אלה שלא ייפגעו, ועושה טוב לבן אדם בעצמו, שהוא לא ימשיך לפגוע. כלומר, הראשון שהרוויח מזה ששיינברג בכלא, ששיינברג בעצמו, שיותר לא פוגע. אני לא צריך את שישלח לי פרחים, אני מוותר על הפרחים, כן? אני גם לא יודע מה אני אעשה, ואני אקבל פרחים אלינו. אבל אני חושב שהאמיתית, הצלתי אותו. ברור שזה לא היה היעד, אבל זה בהחלט דבר נכון ואמיתי. טוב, סיום קטן לשיחה הכי, שאתה משפט, אני יכול לצלח את עונש שיחית. וואי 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 וואי. כמה סמסים אתה מקבל על הנושא? שאלה קשה. קודם כל, אני לעצמי לא כל פעם יכול לומר אותו בלב שלם. שאם אני אומר, יהיה רצון שיזכה. אם אני אומר את זה בלב שלם, תלוי באיזה מדרגה אני נמצא. בוא נאמר, בערב כיפור הוא קל לומר אותו. כל ערב לא קל, לא כל כך קל לומר אותו. אם אני אומר, אני מחוסך חוץ מי. זה גם לגיטימי. פעם שמעתי שאלו את סבא, אמר, תגידו, יהיה רצון שאני אסלח. הייתי מראה אתם שיהיה לנו כוח לבקש סליחה. גם נכון. אני גם לבקש סליחה, עוד דור שם לנו כוח. גם נכון. באמת, בבקשה. טוב, אז... חושב שלום, תודה רבה. תודה רבה אחי, בני היקר.